יובל אופיר, בת 25 מתל אביב, ויש לי כמה שאלות על תשעה באב. שלומך היום, עבר דירה השבוע, זה קשה לעבור דירה, אני בהלם שאת פה. זה גלות, אחותי. בואי נתחיל. יאללה, אז כל היום חושב רק על האוכל ועל המים, שאתה כרגע לא יכול לשתות ולא יכול... אנחנו אמורים להגיע לדרגה שבן אדם ירגיש את החוסר הזה של בית המקדש, ממש ברמה כאילו מת עליו קרובו. ואני מספרת לך ככה על הימים האלה שאיבדתי את אמא שלי, והיה צריך להזכיר לי לאכול, היה צריך להגיד לי, קומי, תאכלי, שלא תתעלפי, שלא... תזכרי את עצמך. בית מקדש. אנחנו חסרים פה משהו שהוא מאוד מאוד עקרוני ומאוד מאוד עוצמתי, עד כדי כך שאפילו לא בא לי לאכול ולשתות, של מה חסר לו. לא רק ברעב ובצמא. זה עוזר לנו ככה להתחבר לנקודה הזאת, כי בעצם אנחנו לא מתנהלים כמו בכל יום רגיל, וננסה להתעמק בזה יותר, ולראות מה החוסר הזה, למה הוא הגיע. איזו שאלה. היו עוד מאמינים שהוא אמור ליפול עלינו בעצם מהשמיים, משום מקום, האם זאת באמת האמונה? כולם. זה מאוד פשוט, זה כל אחד עם עצמו. אנשים את אלוקים. רק בורא עולם באמת יודע מה עובר עלייך, הוא באמת מכיר אותך, ובעזרת השם, אפשר לדמיין את זה. זה משהו פלאי מאוד שאנחנו לא מורגלים אליו, הוא לא במושגים שלנו. תדעי לך שאת מה זה מהממת. תודה, גם את. באמת, זה מה זה זורם לי איתך, אני... פריאה, אני מתקילה, יש לי תשובה לכל דבר. כל כך הרבה שנים בעצם מדברים על זה שמחכים לבואו של המשיח, אז קודם כל, מה צריך לעשות בשביל שהוא יבוא? 3 העבירות שהן בעצם, כל יהודי מצווה עליהם, יהרג ובל יעבור. מצפים לו 2000 שנה, וזה עדיין לא קורה. נעמיק ונראה את המצווה הזאת של ואהבת, והיא תראה כל כך שונה ממני. איך אני יכולה ככה להתקרב עליה ולהרגיש שהיא אחותי ולאהוב אותה? בהם, כדי שנהיה חברה מתוקנת, כדי שנהיה מאוחדים, וכדי שיהיה לנו את הכוח הזה של האחדות, כדי לחיות הכי טוב שבעולם ולקיים את הייעוד שלנו. זה לא איזה מצב דמיוני, זה מצב שהוא יכול לקרות. מה צריך לעשות שהוא יבוא? איך זה יקרה לו בחיים? ממש ככה. ברגע הפרטי של כל אחד ואחד מאיתנו, כמה עם ישראל עובר. אז יותר קל להתחבר. בדיוק. למשהו שקרה לפני כל כך הרבה שנים. המשיח? אנחנו מחכים לזה כל כך. בעצם המשיח קשור לבית המקדש? זה בעצם חלק מסיפור שלם של גאולה, שיש בה כמה וכמה שלבים. כשהמשיח הוא בעצם הדמות הרוחנית שתבשר לנו שהנה, הגיע זמן גאולתכם. רוצה שנמשיך, תמצאי משהו. מה אני יכולה לעשות באמת בשביל לקדם את הדבר הזה שבית המקדש לראות בכל אחד את הטוב, לשפוט אותו לכף זכות. רואים. כי בן אדם שהוא לא אוהב את עצמו, הוא לא יכול לקיים ואהבת, כי זה יאיר אותנו עם עצמנו ואותנו עם... לחקור. הלוואי, בעזרת השם. אנחנו לא כל כך רוצות לרדת כמו שאתה